יעל, איזה כיף שבאת ואיזה כיף שאנחנו מדברות. תודה שהזמנת אותי. רציתי לשאול אותך, מה מאפיין את הקבוצה שלומדת פה אימון אישי? אם את יכולה לספר, מי שמתעניין. אוקיי, אני חושבת שזו קבוצה חזקה מאוד של אנשים שבאים מדיסציפלינות שונות, עם ניסיון במגוון תחומים, וזה מאוד תורם ומעשיר ללימודים פה. זאת אומרת, מעבר לסגל שהוא חזק, מקצועי, ויש לו ניסיון מתחומים שונים, הניסיון של הקבוצה והרמה האישית הגבוהה מאוד מאוד תורם ללימודים, לחוויה הלימודית. איזה יופי, טוב לשמוע. ויעל, אם את יכולה להגיד למי שמתעניין, למה כדאי לבוא וללמוד אימון אישי אצלנו בתוכנית? אוקיי, אולי אני אסביר על זה מהכיוון שאני הגעתי. אני הגעתי עם רקע בעריכת דין, בניהול משאבי אנוש, בגישור ובפיתוח ארגוני, והמטרה הראשונית שלי הייתה למעשה להשאיר את ארגז הכלים שלי. אני חושבת שהיתרון המשמעותי זה שמעבר להשארת ארגז הכלים המקצועי והאישי, נחשפים לידע אקדמי נרחב ומגוון, שאני חושבת שאין שני לו בתוכניות מקבילות. ושוב, רמה מאוד גבוהה של לימוד ושל קבוצת לימוד. איזה כיף לשמוע. ומה את מתכוונת לעשות עכשיו, אחרי סיום הלימודים? אוקיי. האמת שהמטרה העיקרית שהגעתי לכאן הייתה ללמוד, ויצאתי מכאן עם רצון לעסוק בתחום. אני חושבת שזה תחום מדהים. היכולת לסייע למישהו, לכוון אותו, ללוות אותו, זאת חוויה מספקת והזדמנות נהדרת. תודה. אני עכשיו אתקיל אותך עם עוד שאלה. אוקיי. איך נראה מפגש רגיל של לימודים? אוקיי. אז אני חושבת שמה שמאפיין מאוד את התוכנית הזו זה השילוב בין ידע אקדמי לבין התנסות ותרגול, שזה למעשה משיג שתי מטרות. המטרה הראשונה זה העמקה של הלימוד התיאורטי, והמטרה השנייה זה למעשה העמקה של ההיכרות גם עם הסגל ובעיקר עם הסטודנטים, שזה היכרות יותר אינטימית, יותר אישית, וזה מאוד תורם לגיבוש של הקבוצה. אוקיי, אז מה בעצם עושים במפגש כזה? אז אתם מקבלים ידע? מקבלים ידע ומיד לאחר מכן מתרגלים בקבוצות קטנות את אותו ידע שרכשנו. אוקיי, תודה רבה יעל, תודה. איזה כיף. תודה רבה.